ברוכים הבאים למסיבת יום ההולדת של אלימלך יצחק. הקהל מתבקש לכבות מכשירים סלולריים. אלי היקר, במסכת אבות נאמר בין 80 לגבורות, ואתה אלי יקר ואהוב שלנו, ללא ספק התגברת וגם גברת. עלית לישראל כמעט בגבך, ילד אמיץ וצעיר כל כך, ללא תמיכה הורית והגנה. נטמעת כצבר מן המניין, ולאחר מכן התגייסת לצה"ל ועשית שירות משמעותי ומעורר השראה. הקמת משפחה עם עדינה היקרה, הכית שורשים והצמחת עץ משפחתי במעגל חברים שהם לא פחות מכך. אתה אלי, ללא ספק, גיבור העל שלנו. עם הגיעך לגיל 80, אנו רוצים לאחל לך בריאות, אושר והנאה מהחיים. בהזדמנות זו, אנו רוצים להגיד לך שאנחנו אוהבים אותך מאוד, ומודים לך שאתה בחיינו, תמיד נכון לעזור, לסייע, להסיע, לגזור ולהדביק, לצייר ולגנן, לשחק ששבש ולפנק. אז אנחנו אוהבים אותך מאוד ומעריכים מאוד, כולנו. אל תלכי קרן שמש, לא נגמר לנו היום. למה את מסתתרת? עננים בכל מקום. אל תבכי כמו הגשם,
לא חבל על הדמעות, יד חמה מבקשת לחבק אותך שעות. אשים שירים שאת אוהבת, אתן לך יום להירגע, אני נגנב כשאת צוחקת ככה אליי. תגידי מה את מבקשת, שלא יהיה לי שום תירוץ, כשאין מילים את מתרגשת ככה אליי. תחייכי, זה יפה לך, זה עושה לי את היום. אם פתאום את נרדמת, תחייכי גם בחלום. מטוסים בשמיים, אנשים על רכבות, אל תבכי קרן שמש, זה הזמן שלך לחיות. אשים שירים שאת אוהבת, אתן לך יום להירגע, אני נגנב כשאת צוחקת ככה אליי. תגידי מה את מבקשת, שלא יהיה לי שום תירוץ, כשאין מילים את מתרגשת ככה אליי. קרן שמש, קחי לך בית אחרון, איך תמיד את אומרת, ניפגש עם אור ראשון. אשים שירים שאת אוהבת,